העצב רגיל ואחור, כמו שהטבע רגיל, היא עד שלם, היא נעשה. יום אחד זה יקרה, מי שמרגיש משהו משתנה, משהו רגע בנו, משהו קטע בנו, לא יהיה לי משהו. וזה יבוא, כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא, פתוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד, מחיקה שרווחים בו. וזה יבוא, מחכים.